פרשת אחרי מות פותחת במילים, וידבר השם אל משה, אחרי מות שני בני אהרון. פרשת אחרי מות פותחת בנושא הכאוב ביותר שהיה לאהרון הכהן, שני בניו מתו, אסון נורא ואיום. כל עם ישראל השתתף באסון הזה. נורא ואיום. מיד אחרי זה, מצטווה אהרון הכהן בהלכות יום הכיפורים, בכניסה למקום הקדוש ביותר, קודש הקודשים, ביום הקדוש ביותר, ביום הכיפורים. וכל הלכות יום הכיפורים נלמדים פה מהפסוקים. כאן אחרי מות שני בני אהרון. הצירוף של שני הדברים אינו מקרי. יש במפרשים שמסבירים, אני רוצה להגיד דבר נוסף. אנחנו מוצאים בתורה הקדושה, שלפעמים דווקא במקום הקשה ביותר, הנמוך ביותר, שם נמצאת הצמיחה הגדולה ביותר. שם נמצאת העלייה הגדולה ביותר. וזה מה שרואים כאן. אהרון, מזכירים לו את מות שני בניו, האסון הקשה ביותר שאהרון עבר בחייו, ומיד אחרי זה, הדבר הגדול ביותר שיכול כהן גדול לצפות לו, להיכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים, ולצאת משם שלם, לצאת שלם מקודש הקודשים. זה הדבר הנפלא ביותר אצל הכהן. דווקא מהמקום הקשה ביותר, משם נמצאת הצמיחה הגדולה ביותר. אנחנו רואים את זה בפרשה במקום נוסף. בהמשך הפרשה בפרק י"ח כתוב כך, וידבר השם אל משה לאמור, דבר על בני ישראל ואמרת להם, אני השם אלוקיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. אבותינו ישבו במצרים, משם הם יצאו והלכו לארץ כנען, והתורה מתארת את הנוראות שהיה במצרים, ובפרט בארץ כנען, כמו שכתוב גם בהמשך בסוף פרק י"ח. מעשים נוראים. ואבותינו ישבו בשני המקומות האלה. אומר רש"י, כמעשה ארץ מצרים, מגיד שמעשיהם של מצריים ושל כנעניים מקולקלים מכל האומות. אין אומות מקולקלות בעולם יותר ממצרים וכנען. באותו מקום שישבו בו ישראל, מקולקל מן הכל. המקומות הכי מקולקלים, מצרים. המקום הכי מקולקל, ארץ כנען. אם כן נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו למקום המקולקל ביותר? ומביא אותנו למקום המקולקל ביותר? לא יותר טוב שנהיה במקום נוח, אנשים יותר עדינים, יותר טובים, נלך למקום שיש אנשים יותר עדינים, יותר טובים, יותר מנומסים. דווקא היינו במקום המקולקל ביותר, והולכים למקום המקולקל ביותר. זה בדיוק העניין. כשרואים את הקלקול הגדול ביותר, כשבאים למקום המקולקל ביותר, אז צומחים יותר ומגיעים למסקנות גדולות יותר, מתרחקים עוד יותר מהמקום המקולקל. אילו היינו רואים רק מקומות מקולקלים קצת, היינו אומרים, לא נורא, אפשר, בסדר. צריך לראות המקולקל ביותר, משם נצמח יותר ונהיה העם הטוב ביותר, העם המיוחד ביותר. כמובן זה מדובר כשאדם הגיע לשם בעל כורחו, כמו מצרים, ירדנו למצרים בעל כורחנו. יעקב אבינו היה צריך לרדת בשלשלות של ברזל, בסוף ירד איך שירד. ארץ כנען, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לארץ כנען. זה לא שבחרנו להיות במצרים ורצינו לראות את הדברים המקולקלים, אלא אחרי שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו למקום המקולקל ביותר, והוא מביא אותנו לארץ כנען, גם המקום המקולקל ביותר, אז אנחנו מבינים שמהקלקול הגדול הזה, משם תהיה צמיחה גדולה של עם ישראל. אבל לא שחלילה נרד למצרים מדעתנו, כמו שיש פסוק שאוסר לרדת למצרים, כי שם חלילה אפשר להתקלקל. אחרי שהיינו, אז נוכל לצמוח משם. אחרי שמתו שני בני אהרון, אז הוא מצטווה דווקא בפרשה של עבודת יום הכיפורים, העבודה הקדושה ביותר ביום הקדוש ביותר. מכאן נלמד שאם אדם היה במקום גרוע, והוא מתרומם ומתחזק, יש לו סיכוי להגיע למקום מאוד מאוד טוב, שינצל את זה עד רבה, להתרחק מאותו מקום, הוא יוכל להגיע גבוה יותר, וייתכן שזה הסיבה שהקדוש ברוך הוא הוריד אותו למקום הזה. למה? כדי שיוכל לעלות למקום גבוה מאוד. אז לא שהוא צריך עכשיו להתמרמר שהוא היה שם, אלא להפך. להגיד, אם הקדוש ברוך הוא הביא אותי לשם, מכאן אני צריך לצמוח למקום הגדול ביותר. אותו דבר זה בייסורים. אם היה לו ייסורים קשים, אם הקדוש ברוך הוא הביא אותי לייסורים הקשים האלה, כנראה מכאן אני יכול לצמוח למקום גבוה מאוד. לא להתמרמר, אלא להפך, לעשות מזה דרך לצמיחה ולעלייה בעבודת השם.
שמעתם שיעור נוסף משיעורי הרב יורם סרי, רב בית המדרש היכל שלום ואב בית דין במודיעין עילית. השיעורים יוצאים לאור על ידי מכון שובי השולמית. לפרטים או לשאלות ניתן לפנות דרך אתר המכון או בדואר אלקטרוני 1323-613-gmail.com או בטלפון 05276 89770.